שלום לכם, היום אנחנו נדבר על אופי המסע ומתן בין ישראל לחמאס. ישראל נוקטת בקו קשוח במסע ומתן העקיף עם חמאס על שחרור החטופים, והיא דוחה את הלחצים האמריקנים לעשות ויתורים נוספים לחמאס. ראש הממשלה נתניהו אמר במסיבת העיתונאים האחרונה שהוא כינס כי הדרישות של חמאס מישראל הן הזויות ומשמעותן היא אחת, תבוסה של ישראל. ברור שלא נסכים להן. כשהוא ירד מהדרישות האלה, הכוונה לחמאס, נוכל להתקדם. כך אמר ראש הממשלה. נראה שהדרג המדיני מעודד מההצלחות של צה"ל באזור חאן יונס בלחימה על פני הקרקע ובמצות אחרי יחיא סינואר וחבורתו בתוך המנהרות של חאן יונס. כוחות צה"ל כבר הגיעו לארבע מנהרות שבהן שהה יחיא סינואר, וזה חשוב. הערכה היא שבסופו של דבר יגיעו גם אליו, ולכן כדי להגביר את הלחץ על חמאס ולהוריד אותו מעל העץ הגבוה של דרישותיו שהוא טיפס עליו לצורך שחרור החטופים, ישראל מנהלת למעשה מסע ומתן עקיף תחת אש עם חמאס. הלחימה בשטח נמשכת בעוד המגעים החשאיים נמשכים אחורי הקלעים עם ארצות הברית, קטר ומצרים בניסיון להגיע לעסקה של שחרור החטופים. מנוף נוסף להפעיל לחץ על חמאס הוא האיום הישראלי לכבוש את אזור רפיח שהוא המעוז הצבאי האחרון הגדול של חמאס ברצועת עזה. שם מרוכזים ארבעה גדודים של החמאס וגם כיבוש ציר פילדלפי. ישראל תמתין עוד פרק זמן קצר, ואם עסקת שחרור החטופים לא תצא לפועל, צה"ל יקבל את ההוראה לכבוש את אזור רפיח וגם את ציר פילדלפי, ציר ההברחות העיקרי של הנשק שנכנס ממצרים לחמאס ברצועה. ישראל דוחה את כל הדרישות של חמאס להפסקת המלחמה ונסיגיה מלאה של כוחות צה"ל מרצועת עזה. היא דורשת את הפחתת מספר המחבלים שחמאס דורש לשחרר במסגרת העסקה. היא דוחה את כל הדרישות של חמאס ביחס למתנחלים ביהודה ושומרון והמצב במזרח ירושלים ובהר הבית. הדברים האלה לא מקובלים בכלל על ישראל והם לא קשורים לדעתה לעסקה. אולם ישראל לא סגרה עדיין לגמרי דלת המסע ומתן, והיא ממתינה לכך שחמאס יעשה ויתורים בימים הקרובים כתוצאה מהלחץ הצבאי ברצועת עזה. אולי יעשה ויתורים לקראת חודש הרמדאן שמתחיל בעשרה במרץ. המתווה לשחרור החטופים שהושג בשיחות פריז הוא למעשה המשחק היחידי בעיר להגיע להפסקת אש ולעסקת חילופי שבויים בין ישראל לחמאס. אין פה עוד מסגרת אחרת שעליה יכולה להתבסס העסקה. נכון עכשיו ראש הממשלה נתניהו לא נכנע ללחצים האמריקנים, והוא ממתין לראות את תוצאות הלחץ הצבאי שישראל מפעילה על החמאס, בתקווה שזה יעזור. אם הלחץ הצבאי של צה"ל על חמאס ישפיע עליו וישפר את ההצעה שהגיש לעסקת חטופים, הדבר עשוי להשפיע לטובה על המאמצים המדיניים שעושות ארצות הברית, צרפת, גם מול ממשלת לבנון ומול חיזבאללה, כדי להשיג גם הסדר מדיני להפסקת ההסלמה בגבול הצפון שימנע מלחמה כוללת בין ישראל לחיזבאללה. יש קשר בין שני הדברים. גורמים ביטחוניים אומרים כי השבועיים הקרובים הם שבועיים קריטיים לגבי האופן שבו תימשך המערכה ברצועת עזה וגם בגבול הצפון. לגבי המסע ומתן עם חמאס, גורמים ברצועת עזה אומרים שמדובר בין היתר בכישלון של חליל אל-חייה. ארגון חמאס שיגר לשיחות בקהיר משלחת בראשותו של חליל אל-חייה, שהינו סגן יושב ראש חמאס ברצועת עזה, כלומר סגנו של יחיא סינואר. חליל אל-חייה המכונה אבו אוסאמה, מקורב מאוד
ליחיא סנוואר הוא ידוע כאחד הנושאים והנותנים המיומנים של חמאס. ישראל ניסתה לחסל אותו בעבר כמה פעמים אבל לא הצליחה, והוא עכשיו שוהה רוב הזמן בקטר. הנהגת חמאס שיגרה אותו לקהיר כדי לנסות ולמצוא איזושהי נוסחת פשרה שתוביל לעסקת שחרור החטופים, אבל הוא נכשל במשימתו. כנראה שלחליל אל-חיה יש גם דרכים ליצור קשר עם יחיא סנוואר שנעלם כבר לפני שבועיים במנהרות באזור חאן יונס. כנראה שאין קשר איתו, אולי לחליל אל-חיה יש איזשהו קשר. בכל מקרה הוא חזר לדוחה וממתין שם להתפתחויות. נראה כי שני הצדדים בהמתנה להתפתחות כלשהי שתביא לפריצת דרך בשיחות. גם ראש ה-CIA וויליאם ברנס שהגיע בשבוע שעבר לישראל ונועד עם ראש הממשלה נתניהו לא הצליח לשכנע אותו להחזיר את המשלחת הישראלית לשיחות בקהיר, כך שלמעשה בעצם הכל תקוע. ובירושלים מקווים מאוד שמכבש הלחצים הצבאי של צה"ל באזור חאן יונס והאיום לכבוש את רפיח יעשו את שלהם וחמאס יגמישו את הדרישות, דבר שיאפשר להתקדם לעבר עסקת חטופים חדשה. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.